קדיש, מפי דוקטור פליקס זנדמן, ניצול שואה, יליד גרודנו שבפולין. דוקטור פליקס זנדמן הסתתר במשך שנה וחצי בבור שגודלו מטר וחצי על מטר וחצי, יחד עם דודו ושניים נוספים. יתקדש ויתקדש שמי רבה. בולמדי ברכיותי וימלך מלכותי, יצמח בו קנה, יקח בשמך, בחייכון ובימיכון, בחיי תכל בית ישראל, בגלה וזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך ליאמר ומהיום. יתבורך וישתבח ויספוער וישרומם וישנשא ויסדח ויסלה ויסלל, שמי דקודשה בריחו. לילה מכל, לעולמה, פריחתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהיה שלום רבו משמיה וחיים טובים ועלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עשה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן.